אקשן. לפרשן? כן. אנחנו נמצאים במסלול פלטי דה מלגרי סרקט. ומה שעוד מעט הולך להיות טקס הסיום של 4 הימים המטורפים האלה. הרכב שלנו נמצא פה, אפשר להגיד מצד הגאווה אל מול מצד הבושה של מכוניות שלא סיימו. בשורה הראשונה עם חוד החנית של קבוצות הפורמולה SAE שסיימו, והרכב שלנו עומד שם בשורה בגאווה עם כל האהבה והפרגון בעולם של כל הקבוצות פה. זה פאקינג מרגש, זה לא יאומן בכלל שאנחנו פה. סיימנו את האנדורנס, עשינו את כל המקצים הדינמיים, בהצלחה, רכב שלם, שהרבה קבוצות אחרות בהחלט לא יכולות להגיד את זה. וזה מדהים, זה מדהים. זה מדהים כל מה שקורה פה, זה מדהים כל האנשים האלה. יש התרחשות משעשעת מאחוריך, לא ברורה כל כך. לא יודע מה זה. לא יודע. צלמנו שוב עם... אני נעלם. צלמנו שוב עם נסיד על ההרה. מעולה, הכל מעולה. מחכים לטירוף של הערב, אומרים שיש פה מאות ליטרים של בירה שפשוט חייבים לסיים, אין מה לעשות. אז זה מעניין. בוא ניקח אותם לרכב, קח אותם לרכב. בוא ניקח אותם לרכב. בוא נעשה טיול לרכב. נעבור פה את עשרות האנשים שפשוט מצלמים את הרכב שלנו. הנה הוא! הנה שוקי! סליחה. הנה האוטו שלנו. הוא מנקה לנו אותו? הוא עושה עליו אינספקשן האחרון. הוא עכשיו שוקל לתקוע את המקל של 600 סמ"ק. תראה, זאת התמונה, הרי כשמסתכלים באתרי אינטרנט וששלחנו לספונסרים, אמרנו, תראו, זה תחרות פורמולה SAE, תראו כמה מכוניות, תראו כמה ארצות, והיום, האוטו שלנו עומד בתמונה הזאת, אנחנו הולכים לחזור עם התמונה הזאת ולהציג אותה בגאון, לא יודע איפה, ברכב שלנו נמצא בתמונה הזאת, שכל כך הסתכלנו עליה ואמרנו, הנה, זאת המטרה שלנו, ועשינו את זה, הוא פה, כאילו זה לא יאומן, זה לא נתפס, זה לא נתפס. וואלה, לא, הדיבורים שלך משתפרים ברגע. מה קרה שאת בן 40?